הפעם אני רוצה להשיב לשאלה, מה צריך לעשות האדם כאשר הוא מוצא סתירה בין השכל שלו לבין החושים שלו? זאת אומרת, בחוש שלו הוא רואה משהו אחד, ובשכל שלו הוא מבין משהו אחר. השאלה היא זה אחרי מי ללכת, אחרי השכל או אחרי החושים? והתשובה על השאלה היא שלא ללכת לא אחרי השכל ולא אחרי החושים, ללכת אחרי האמת. מה זאת אומרת אחרי האמת? מה אני בעצם בא לומר? לכאורה. אז מה האמת? השכל אמת או החושים אמת? והתשובה היא פשוטה. גם החושים אמת וגם השכל אמת, אבל אם יהיה לך שכל יותר גדול, אתה תבין איך שני הדברים האלה מסתדרים ביחד. ואני אתן דוגמה אחת, סתם, בוא נגיד ניקח דוגמה של בן אדם שהולך במדבר ורואה מולו, ומרוב שהוא צמא, הוא רואה מולו מה שנקרא פאטה מורגנה, והוא רואה מולו נווה מים. עכשיו, החושים אומרים לו שיש המים. השכל אומר לו, תקשיב, זה שיש המים, זה לא אומר שזה שאתה רואה בחושים בעין, אתה רואה שיש המים, זה לא אומר שיש המים, השכל אומר שלא. עכשיו, מה עושה אדם במקרה כזה? האם הוא מקשיב לחושים או מקשיב לשכל? תשובה, הוא מקשיב לשכל, הוא יודע שאין שמיים למרות שהוא רואה אותם בחושים. עכשיו, האם האדם מרגיש קונפליקט בין השכל לבין החושים? לא, הוא מבין, אם בן אדם מבין ממה נובע הסיבה שהחושים רואים אחרת מהשכל, אז הוא מסוגל להכיל בתוכו גם את השכל וגם את החושים. ניתן דוגמה נוספת, נגיד בן אדם עומד מול חפץ כלשהו ומשפשף את העין שלו. עכשיו, תוך כדי שאתה משפשף את העין, אז פתאום חפץ, אתה מתחיל לראות אותו, את אותו דבר, אתה מתחיל לראות אותו בכפילויות. עכשיו, השכל שלך יודע שיש שם דבר אחד. החושים לעומת זאת אומרים שיש שם כמה דברים. למי תקשיב, לשכל או לחושים? התשובה פשוטה. אתה יודע את האמת, אתה יודע שהאמת היא שיש שם דבר אחד, והאמת היא שהשכל אומר שיש דבר אחד, אבל החושים לא מפריעים לך. למה החושים לא מפריעים לך? כי אתה מבין למה, אם בשכל שלך תבין למה החושים רואים שניים למרות שיש אחד, אז ממילא לא יהיה לך קונפליקט בין השכל לבין החושים. אתה תהיה מסוגל להכיל גם את החושים וגם את השכל. יש במציאות שלנו הרבה דברים מוזרים. מה זאת אומרת מוזרים? לדוגמה, בוא נגיד ניקח את נושא הטוב והרע. האדם אומר זה טוב וזה רע. הוא מרגיש רגש אחד כלפי הדבר הטוב ורגש אחר כלפי הדבר הרע. אבל אם האדם חוקר את המציאות לעומק, אז בשכל שלו הוא מגלה שבאמת אין הבדל בין טוב לרע, כי שני הדברים האלה הם רק תמונה של המציאות. מפרספקטיבה כלשהי, כל אחד ואחד חייב להודות שמפרספקטיבה כלשהי אין הבדל בין טוב לרע. מהפרספקטיבה שלך יש הבדל, אבל בפרספקטיבה אחרת אין הבדל. ואיך יכול להיות ששתי הפרספקטיבות האלה קיימות בו זמנית? העניין הוא די פשוט. הסבל של האדם הוא בגלל שהשכל שלו לא מספיק גדול, והוא לא מצליח להכיל בתוכו את ההפכים ואת הניגודים. לפני שמכילים את ההפכים, צריך להכיל את הניגודים. והנושא הוא די פשוט. כפי שכבר הסברתי פעם, כאשר יש אצל האדם הבדל בין הרגש שלו לבין השכל שלו, זה אומר שגם הרגש שלו לא מדויק וגם השכל שלו לא מדויק. כי האמת היא שיש מקום גם לשכל וגם לרגש. ואתה צריך להבין למה השכל אומר ככה והרגש אומר אחרת, ואז תהיה מסוגל להכיל שניהם. לדוגמה, דעות שונות בעולם. נביא עוד דוגמה. בעולם שלנו יש הרבה דעות שונות. ומצד האמת, כפי שכבר הסברנו, מי שיבונן לעומק יראה שזה בכלל כולם מסכימים. למרות שהוא אומר א', הוא אומר ב', זה אומר יש וזה אומר אין, שניהם מסכימים. איך זה יכול להיות? אבל בחוש אנחנו מבינים, חשים הבדל בין מה שהוא אמר למה שהוא אמר. אנחנו מרגישים שיש הבדל בין הדעות השונות. מה זאת אומרת להגיד שזה אחד? הנושא הוא פשוט, ככל שיש לאדם יותר שכל, כך הוא מסוגל להכיל בתוכו יותר דברים. להבין שיותר דברים יכולים להיות בו זמנית. עד כדי כך שיש שכל כל כך גדול, שאתה יכול לחשוב על הכל הדבר מפוחו בו זמנית. לדוגמה, נגיד ניקח מטבע. למטבע שני צדדים, בן אדם בצד אחד הוא רואה צד אחד לבן, צד שני שחור, הוא שואל את עצמו, איך יכול להיות שפה לבן ופה שחור? האם המטבע הזה הוא לבן או המטבע הזה הוא שחור? אבל אם יש לו שכל, אז הוא אומר, רגע, זה אותו מטבע, צד אחד שלו לבן, בצד שני שלו שחור, אבל זה אותו מטבע בדיוק. הרעיון הוא פשוט, כשיש לאדם דילמה והתלבטות בין השכל לבין החושים, מה שהוא צריך לעשות זה לחפש את האמת, ולחפש את האמת פירושו לא לשלול את החושים ולא לשלול את השכל, אלא לחפש את ההסבר שיכיל בתוכו גם את מה שהשכל אומר וגם את מה שהחושים אומרים. כאשר יש לאדם התלבטות שברגש שלו מרגיש שהוא צריך לעשות משהו אחד, ובשכל שלו מבין שהוא צריך לעשות משהו אחר, האדם צריך לחפש את הדבר השלישי, את האפשרות השלישית, שבה גם השכל יהיה מרוצה וגם הרגש יהיה מרוצה, שתוכל לבטא גם את זה וגם את זה. לדוגמה, דוגמה נוספת.
בינם יש לו רצונות מנוגדים. מצד אחד הוא רוצה ככה, מצד שני הוא רוצה ככה. הדוגמה הכי קלאסית, בן אדם רוצה מצד אחד לרדת במשקל, מצד שני הוא רוצה לאכול אוכל משמין. מה עושים? תשובה, תנסה לחפש את הדבר השלישי שייתן פתרון שיוכל להכיל בתוכו את שני ההפכים. מה לדוגמה? תנסה למצוא הנאה כל כך גדולה אחרת שהיא גם תוכל להשאיר אותך בזה, ושהיא גם תוכל לאפשר לך ליהנות כל כך חזק עד כדי כך שלא יהיה לך בכלל רצון לאכול את האוכל המשמין. הרעיון הוא שבן אדם צריך להיות מסוגל להכיל בתוכו את ההפכים, וגם אם אתה רוצה לאכול זה בסדר, אז תמצא פתרון, שכל כלשהו שיכיל בתוכו את זה שאתה לא רוצה את הרצון השני שרוצה לרזות. הרעיון הוא שבסופו של דבר אדם צריך לנסות להגיע לשכל שיכיל לתפיסת מציאות שיכיל בתוכו גם את השכל, גם את הרגש, גם את הדמיון, גם את האמת, גם את השקר. צריך גם שיהיה שקר במציאות, צריך שגם יהיה טיפשות, שגם יהיה חוכמה, גם שיהיה סיבה וגם שיהיה בלי סיבה, וגם שיהיה משמעות וגם שיהיה חוסר משמעות, וגם שיהיה תכלית וגם שיהיה לא תכלית, וגם שיהיה אהבה וגם שיהיה שנאה, וגם שאנשים יריבו אחד עם השני, גם זה צריך, כי אם אף אחד לא רואים אף אחד, העולם ישעמם לגמרי. וגם צריך שיהיה שלום וגם צריך שיהיה מלחמות, כי כל רצון של האדם זה גם כן סוג של מלחמה, כי הוא נלחם עם המציאות ואומר אני רוצה אחרת, זה גם כן מלחמה. בכל מקרה, בסופו של דבר, האדם צריך להגיע לתפיסת מציאות אחת, שבה הוא יהיה מסוגל להכיל בתוכו את סך כל הכוחות, וזאת האמת. ונסכם, השאלה הייתה, חושים מול שכל, מי צודק ומה לעשות? תשובה, תחפש את השכל הגדול יותר, שבתוכו תבין למה השכל אומר ככה, ולמה החושים אומרים ככה, ואיך גם החושים וגם השכל הם רק שני צדדים שונים של המטבע, ועדיין תהיה מסוגל להכיל בתוכך את סך כל הכוחות כישות אחת ממש. ואז, ורק אז האדם מגיע לשלמות, כי אז הוא בתוכו אף פעם לא חווה התנגדות מול דברים, כי הוא מכיל בתוכו את סך כל הדברים. ושיהיה לכולם המשך יום של שלמות אמיתית פנימית ויכולת הכלה שמכילה בתוכה את כל הדברים כישות אחת ונפרדות והכל בו זמנית, העיקר לחוות את השלמות שמכילה את הכל. תודה.